טוב, היום נעסוק בהשראות. והנושא קשור למה שעשינו בשבוע שעבר, כפי שאנחנו נראה, הוא קשור בעובדה שיש כוח שפועל על מטען, ואנחנו רוצים לראות באיזה אופן הדבר הזה פועל באופן מעשי. בואו נעבור רגע לדבר הזה. הדבר הזה הוא שחזור של ניסוי פארדיי. פארדיי שם לב, כאן יש לנו פשוט צליל, ויש לנו כאן איזה גלוונומטר שרגיש לזרמים מאוד קטנים. זה מגנט רגיל, ואנחנו רואים שכשאנחנו, אתם רואים, אנחנו הולכים לכיוון אחד, הייתה סטייה לכיוון אחד. אנחנו הולכים לכיוון שני, יש סטייה לכיוון שני. אתם רואים שכשאין תנועה, אפילו כשהמגנט בפנים, אין לנו שום סטייה. הסטייה קורית בזמן שאני משנה את המקום היחסי, או את המקום ההדדי, או את הסידור ההדדי בין המגנט לסליל, או הסליל למגנט. אתם רואים שזה לכיוון אחד, כשהתנועה נפסקה זה נרגע, זה לכיוון שני, וכשהתנועה נפסקת זה נרגע. אתם רואים שכיוון הזה זה סוטה לכיוון אחד. אם אני אעשה אותו ניסיון בקוטב השני, זה הולך לכיוון הפוך. כלומר, אנחנו רואים שיש לנו איזשהו קשר בין המגנט אנחנו רואים שמה שקורה פה באיזשהו אופן יש איזו העתקה של מטענים, אחרת הגלוונומטר הזה לא היה מגיב, ואנחנו אומרים שבאיזשהו אופן התנועה היחסית בין המגנט והמוליך גורם לכך שבצליל הזה יהיה כוח אלקטרומני המושרה, כתוצאה מכך ינו מטענים. אנחנו נראה שההסבר לזה הוא לא כל כך מסובך בסך הכל. בסליל הזה, הסליל הזה עשוי ממתכת, מתכת היא מוליכה, במוליך יש מטענים חופשיים, אני כאן שם שדה, ועל ידי זה שאני מזיז את הדבר הזה, את הסליל הזה, אני בעצם מניע את המטענים האלה בתוך שדה מגנטי, פועל עליהם כוח QVB, וכתוצאה מכך הם נעים או לכיוון אחד או לכיוון שני. כשננתח את זה נוכל לראות את זה באופן מעשי. כאן יש לנו ניסוי אחר שהוא דומה לניסוי פארדיי. יש לנו כאן איזשהו סליל שבסך הכל הוא, אתם רואים אותו? הקצוות של הסליל הזה, יש כאן המון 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 ליפופים, כריכות, והכריכה בסוף, הסליל נגמר איפשהו ויוצא מכאן להנה. כאן, הקצה השני של הסליל יוצא מכאן להנה, זה איזשהו חומר מבודד. לכן כשאני מניח את הסליל הזה כאן, בין כותבי המגנט, משעין אותו כאן, אני ומניע אותו, תראו שזה גורם לזה שהסליל השני ינוע, אם אני עוצר אותו הוא יעצר.
אתם רואים, אני מושך אותו לכאן, מושך אותו לכאן, מושך אותו לכאן. מה שקורה פה, מושרה פה כוח אלקטרומניע, המטענים נעים, באים לכאן, עוברים מפה, נעים לכאן, נעים לכאן, נכנסים לסליל הזה. מה שאני רואה כאן, בניסוי הזה, מה שחשוב להדגיש, שיש כאן פעולות גומלין הפוכות. כאן אני מניע, אני מניע את המטענים בתוך השדה, כתוצאה מכך, המטענים האלה, מושרה פה, הטענה שמושרה פה כוח אלקטרומניע, הוא דוחף את המטענים, אין להם לאן ללכת, הם עוברים דרך הסליל הזה. כשהם עוברים דרך הסליל הזה, נוצר פה, בסליל הזה, שדה מגנטי, והשדה המגנטי הזה, או נדחה או נמשך, תלוי בכיוון שלו, אל כותבי המגנט הזה, ולכן אנחנו רואים את התנועה. אנחנו רואים שזה הדדי, אני יכול לגרום על ידי כוח מכני לתנועה בזה, ואז ימשוך אותו כאן. אלה ניסויי פארדיי, שכתוצאה מכך אנחנו נראה שאפשר גם לקבל את מה שאני כותב בצורה יותר אנליטית, אבל כתוצאה מכך הוא קיבל שהכוח האלקטרומניע המושרה הוא שווה למינוס N dP ל-dT. כלומר, הוא יחסי לקצב, לקצב שבו השטף דרך המוליך הזה קורה. תסתכלו שזה תלוי בקצב. זה שדה מגנטי בעל עוצמה קבועה. אם אני הולך כאן לאט, זה כמעט שלא זז. אם אני הולך מהר, הסטייה היא גדולה. אם אני הולך לאט, בדיוק אותו מרחק, תראו, אני הולך לאט, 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 אני גורם לאותו שינוי שטף, כמו את ה-DP הוא אותו דבר בשני המקרים, מה ששונה זה ה-DT. אם ה-DT יותר קצר, ה-DP ל-DT הוא יותר גדול. לכן הכוח האלקטרומניע המושרה, אנחנו רואים, יחסי לקצב. עבור כל כריכה, זה נכון, אם יש אין כריכות, יש פשוט יותר שינוי. הדבר השני שאני רוצה כאן לציין, זה את הדבר הזה שכבר הזכרתי אותו בשבוע שעבר, זה את המינוס הזה. חוק לנץ. אנחנו כבר דיברנו עליו, אבל בהקשר הזה נכתוב שהכוח האלקטרומניע המושרה מתנגד לסיבת יצירתו. לא חשוב מהי סיבת יצירתו, הוא מתנגד לזה. יש לי פה ניסוי שאני חושב שהוא מאוד יפה. יש כאן, אני אצייר אותו כדי שתבינו מה אתם רואים פה. לא שזה כל כך מסובך. אבל הוא ניסוי באמת שמדגים יפה את חוק לנץ, אם כי בפעם הקודמת תיארתי לכם היבטים שונים, אם אנחנו לוקחים מסגרת ואנחנו מגדילים אותה, כל מיני היבטים, איך זה פועל בכיוון ההפוך, לכיוון מתנגד לסיבת היצירה. כאן יש לי איזשהו סליל כזה, עם הרבה ליפופים, וכאן יש פשוט איזה חומר מגנטי שאנחנו נלמד באיזה צורה הוא פועל. הוא פשוט מתמגנט ואז אני יכול להגדיל את האפקט. עכשיו אני הולך ומחבר אותו, זה סימן של זרם חילופין. כתוצאה מכך יש כאן שטף מתחלף בכיוון שלו, מאחר והרשת במדינת ישראל היא פלוס מינוס, היא 50 פעם בשנייה, השטף מתחלף 50 פעם בשנייה. פעם אחת כשהזרם הוא לכיוון אחד, השטף הוא כזה, פעם כשהזרם לכיוון השני, השטף הוא כיוון הפוך. אם אתם פשוט זוכרים, אם יש לי כאן איזושהי כריכה, אם הזרם הוא לכיוון כזה, אז אני הולך פה עם האצבעות ואני יודע שהשטף הוא בכיוון כזה,
ואם הזרם הולך בכיוון הפוך, אז השטף הוא ככה. אוקיי? אז על ידי זה שאני משנה, את הזרם חילופין, אני גורם פה לדיפילדיטי. אוקיי? אני גורם לשינוי שטף. זה פעם מהכיוון הזה דרך 0 לכיוון ההפוך, דרך 0 לכיוון הזה, דרך 0 לכיוון ההפוך. עכשיו אני הולך, ואל הסצנה היפה הזאת, אני מביא טבעת סגורה כזאת. ואני שם את הטבעת הזאת פה. ברגע שאני מביא אותה לכאן, יש שטף, והשטף שווה לשדה, אינני יודע מה השדה פה, הוא לא כל כך מוגדר, אבל יש שדה ויש שטח שהוא שטח הטבעת, הוא פאי 4 ריבוע של הטבעת הזה. ברגע שאני מניח אותו פה איפה שאני רוצה, יש כאן שטף, פי, שהוא שווה ל-B, אם אתם יודעים אותו או לא, כפול השטח של הטבעת. אי לכך, הוא מאחר, ואותו השדה B הוא לא קבוע, אלא הוא פונקציה של הזמן, הוא B של T, הוא פונקציה של הזמן, יש לי דיפידיטי שונה מ-0, כתוצאה מכך יושרה פה כוח אלקטרומניע, ואם יש כוח אלקטרומניע במוליך, יש זרם. אבל את הדבר הזה, הטבעת הזאת איננה אוהבת. בגלל זה שהיא רוצה לקיים את החוק, ולכן אנחנו נראה איך היא מתנגדת לדבר הזה. הנה כאן הדבר הזה, אני קצת אטה אותו כדי שתראו. וזאת הטבעת, ואני פשוט מניח אותה. כעת אין שדה חשמלי. היא לא רוצה לרדת. היא רוצה לברוח החוצה. אם אני עושה את זה ככה, היא בורחת. עכשיו אתם אומרים, טוב, אז מה? בטח יש פה איזה רוח. אופס, לא להתרעף כל כך. אה, מה קרה? מה קרה? מישהו יודע מה קרה? אה? מי יודע מה קרה? לא. תכף נראה. או, עכשיו זה עובד. אם מושרה פה כוח אלקטרומניע, אז יש זרם, נכון? יש זרם, יש התנגדות. תפוס את זה, תפוס. חם. סימן שיש כאן, שעבר כאן זרם, אז זרם היה יכול לבוא רק אם מושרה, נא, תתפסי את זה, כוח, תתפסי. קחי את זה, קחי את זה מהר. חם, אה? סימן שאושרה בו כוח אלקטרומניע שגרם לזרם, והזרם, כי יש לזה התנגדות, הוא חימם את זה. הטבעת השנייה, זה לא פעל כי היא פתוחה. ואם היא פתוחה לא זרם בזרם, אבל אם לא זרם בזרם, לא קרה בה גם שום דבר, ולכן זה גם לא מתחמם. פוס. זה לא מתחמם, זה קר. ולכן אתם רואים שכל זמן, זה כמו בתורת היחסות, הכל יכול לעבור את מהירות האור כל זמן שהוא לא עושה עבודה. כל החוקים האלה אומרים שישרנו כאן כוח אלקטרומניע, והכוח האלקטרומניע הזה, למה בכלל הטבעת מרחפת? ברגע שאושרה בכוח אלקטרומניע, אני צריך להחליט באיזה כיוון הכוח האלקטרומניע המושרה הזה פועל. ואני יודע, שכל רגע ורגע הזרימה פה בפנים צריכה להיות כזאת, שהשדה יהיה הפוך לשדה שזה יוצר. אז אם השדה שההוא יוצר הוא למעלה, אז השדה שהזרם הזה יוצר צריך להיות למטה, כדי לנסות לבטל אותו. ואם השדה הזה מתהפך, כי זה זרם חילופין, אז הזרם פה יתהפך. לכן גם פה יושרה זרם חילופין, ותמיד הזרם חילופין יהיה במגמה כזאת
הוא תמיד הזרם יהיה במגמה כזאת, שהשדה שהוא ייצר, יהיה הפוך לשדה שיוצר אותו. ולכן זה מרחף תמיד. כשזה למטה, זה למעלה, כשזה למעלה. אז כמו שלוקחים שני מגנטים כאלה. אז אתם יודעים שהצפון מושך, דוחה את הצפון, ואם אני הופך אותו, אז הדרום דוחה את הדרום. אז מה שאני מקבל פה, שזה מרחף, מה שאני מקבל פה כשזה מרחף, היא שפחות או יותר כוח הגרביטציה, וזה לא טבעת כל כך כבדה, הוא לא כל כך גדול, והשדה תמיד הפוך, השדות מתחלפים בקסף של 50 פעם בשנייה, אבל תמיד יש השדה שלו שרוצה להידחות מהשדה הזה, והוא מתנגד לסיבת יצירתו. וזה המובן של חוק לנץ. הסברתי לכם בפעם הקודמת ש... שבעצם זה קשור בשימור האנרגיה. עכשיו אנחנו רוצים לטפל בנושא הזה שראינו פה בניסוי הזה, מה קורה כשיש לי שדה מגנטי שתלוי בזמן, כזה, שדה מגנטי שתלוי בזמן, יש לו שטף שתלוי בזמן, וכתוצאה מכך יש כוח אלקטרומניע מושרה במערכת. כוח אלקטרומניע זה דבר דומה לעבודה. ואנחנו יכולים להגיד שנניח שיש לי כאן איזשהו מוליך סגור, מוליך סגור עם איזושהי התנגדות R. ואם אני גורם פה בתוכו לזרם, הזרם הזה נובע מאיזשהו כוח אלקטרומניע. ואנחנו רוצים לראות במה זה שווה ובמה זה שונה מהמקרה הרגיל שאנחנו מכירים. מה זה בכלל כוח אלקטרומניע? כוח אלקטרומניע זה בדיוק כמו הפרש פוטנציאלי. ואנחנו זוכרים שהפרש פוטנציאלים אנחנו סימנו על ידי הדבר הזה, ואנחנו זוכרים ש-VAA שווה ל-0, בגלל זה שהשדה הזה היה שדה משמר. והשאלה האם כלל זה תופס גם בכוח האלקטרומניע המושרה. והתשובה היא כמובן לא. אנחנו לא יכולים לאתר איפה הכוח האלקטרומניע, או מקור הכוח האלקטרומניע הזה נמצא. כשאני לוקח מעגל רגיל, אז אני מצייר דבר כזה, בטריה קטנה ומעגל. ואני אומר ככה, כל זה זה איזושהי התנגדות R. אז יש לי כאן מינוס, אני מתחיל מפה, יש לי עלייה במתח ואחר כך מפל מתח. נכון? והסכום שלו שווה ל-0, כי הפרש פוטנציאלים בין שתי נקודות A-B, אז בין A ל-B יש לי עלייה במתח של הבטריה, נגיד בוולט וחצי, ואחר כך מ-B ל-A יש מפל IR, שהוא מוכרח להיות גם וולט וחצי, כי לא יכול להיות בין שתי הנקודות האלה שני הפרשי פוטנציאלים שונים זה מזה, זה בשיווי משקל. או אם אתם רוצים, לפי חוק קירחוף,
סכום הכוחות האלקטרומניים שזה זה, ומפלי המתח שזה זה, ומעגל סגור שווה לאפס. לכן אני יודע לאתר בדיוק, אתם רואים, פה אני הולך 100 פלוס למינוס, וכאן בפנים אני הולך 100 מינוס לפלוס, וזה בדיוק אותו דבר, לכן זה נותן לי אפס. אבל במקום הזה, יש לי זה טייל, כן? R. במקום הזה יש לי טייל R, ויש לי שדה מגנטי שבו הוא נמצא. ונניח שבטייל הזה בפנים יש מוליכים, יש מטענים חופשיים, שהם נניח רק חיוביים לצורך הדיון שלנו, והם מפוזרים. אנחנו יודעים שמה שחופשי במתכת זה אלקטרונים שליליים, אבל אנחנו יודעים מה לעשות עם זה. הדבר הזה לא קורה בו עכשיו שום דבר. יש לי המטען הזה, נגיד שהוא נמצא כאן במנוחה, בתוך שדה נח. עכשיו, נניח שאני משנה את השדה הזה כפונקציה של הזמן. ואז יש לי שתי אפשרויות. א', אני מעלה את השדה, וב', כן, השדה עולה, וב', השדה יורד, ואני לא אטפל, אבל זה בדיוק אותו דבר. מה קורה אם השדה עולה? אם השדה עולה, השטף דרך המסגרת הזאת עולה גם הוא. נכון? כתוצאה מכך, יש, לפי מה שראינו, כוח אלקטרומניע מושרה בטייל הזה. כתוצאה מהכוח אלקטרומניע המושרה, יש זרם. לאיזה כיוון? הזרם חייב להיות בכיוון כזה, שבתוך המסגרת הזאת, או השטח הזה, ייווצר שדה בכיוון אליכם. כי זה יתנגד לסיבת היצירה. זה עולה, לכן השטף פה עולה. לכן כאן חייב להיווצר שדה שמתנגד לעלייה הזאת, לפי חוק לנץ. כלומר, איכשהו שדה כזה. איך ייווצר פה זה שדה לנץ? איך ייווצר פה שדה כזה? רק אם יזרום פה זרם ככה. כן? מה שבחוץ לא מעניין אותי, מה שבפנים מעניין אותי. כלומר, חייב לזרום זרם כזה. אוקיי? עכשיו, גם המטען הזה נדחף על ידי אותו הכוח האלקטרומניע, וגם המטען הזה נדחף על ידי אותו הכוח האלקטרומניע, וגם המטען הזה, וגם המטען הזה, וגם המטען הזה, וגם המטען הזה. אין משאבה שדוחפת את המטען כמו פה רק בנקודה אחת. כאן זה החלק היחידי שהוא כוח אלקטרומניע, השני הוא אדיש. כאן כל חתיכה מהטייל, כן, נדחף, המטען נדחף בה. אם אתם רוצים, זה כאילו שהשדה נע ביחס לחתיכת טייל, אז המטען בטייל הזה מועתק. לכן כאן לכל אורך ההיקף של המעגל הזה יש כוחות אלקטרומניים, וכשאני עושה מעגל סגור אין לי פלוס ומינוס שמתבטלים, כן, כמו פה, ממינוס לפלוס ואחר כך מפלוס למינוס, כי כל נקודה, כל אתר ואתר במעגל מהווה כוח אלקטרומניע. וזה ההבדל הגדול. כאן, במקום הזה, האינטגרל של E ds שווה זהותית לאפס, וכאן האינטגרל הזה שונה מאפס. במעגל שבשדה המגנטי, כל קטע ממנו משמש כוח אלקטרומניע, לכן הדבר הזה שונה מאפס. מה זה E? E כאן, אני כאן כותב E, אבל אני צריך להגיד מה זה E.
E זה השדה האפקטיבי שפועל בתוך הטייל הזה ושגורם למטענים האלה להיות מועתקים. אני לא יכול לדבר על בטריה. איפה יש לי בטריה פה? אני לא יודע. מה אני אומר זה שיש לי כאן בכל אתר ואתר לאורך הטייל איזשהו שדה E, שכשאני עושה את הסיכום על הכל זה שונה מאפס. עכשיו, אני יודע שהסיכום הזה שנעשה בצורת אינטגרל נותן לי בסוף את ההפרש הפוטנציאלים. פה אני מקבל את הדבר הזה. וזה שדה חשמלי לא אלקטרוסטטי מושרה. וזה כוח אלקטרומניע מושרה. וזה שדה מושרה. זה שונה מאפס. ושווה למינוס NDP. ל-DT, כשפי אנחנו מדברים על השטף המגנטי. כלומר, אתם רואים מהסימון הזה שכשהשטף איננו תלוי בזמן, השטף צריך להיות תלוי בזמן. או שהשדה תלוי בזמן, או שהשטח תלוי בזמן. שטף זה שדה כפול שטח. אם הוא קבוע, נגזרת שלו לפי הזמן היא 0, ואז אין לנו כמובן כוח אלקטרומניע מושרה, והמצב הוא כמו במצב אלקטרוסטטי. אז ההצגה של הדבר הזה היא שאם אני למשל לוקח איזשהו שדה מגנטי אחיד ומסתכל על איזשהו חתך כזה מעגלי, אין מוליך כאן, זה רק שדה במרחב, ואני אומר שהשדה הזה נגיד הוא B0 לבריות T. ואתם רואים, אני כל הזמן מניח שהוא עולה באופן לינארי עם הזמן. אם אנחנו אומרים שהוא יורד, אז הכיוון של הזרם חייב להיות הפוך כמובן. כי הירידה של השדה הזה אומרת, אתה צריך לתת לי כאן שדה באותו כיוון כדי לחזק את השטף בחזרה. אז התרומה הלנצית תהיה באותו כיוון. כי הירידה של השדה אומרת, השדה יורד, השטף יורד, אני אתן לך כוח אלקטרומניע כזה, שהוא יתגבר את השדה בגלל זה שאתה מוריד אותו. זה חוק לנץ. כאן אני אומר, אני מציג את זה ככה. יש לי מרחב, יש במרחב שדה מגנטי. אם השדה המגנטי הזה במרחב, אין מוליך, אין שום דבר, אנחנו בדרך בין הארץ לירח, מעל הפולושן, אין שום דבר. אם כתוצאה מהעלייה של השדה, אם השדה עולה, אני אומר שיש כאן במרחב, שימו לב, יש במרחב קווי שדה חשמלי. כאלה, קווי שדה חשמלי כאלה סגורים. אתם כבר רואים שזה לא שדה אלקטרוסטטי. כך, שאם אני אביא עכשיו לכאן, למקום הזה, מוליך, ואני אשים אותו, יהיה שדה חשמלי בכל מקום במרחב, ולכן המטענים יתחילו לרוץ בו, ויוגבלו רק, הזרם יוגבל רק על ידי ההתנגדות. ואני מוציא אותו משם, שום דבר לא קרה. זאת הדרך להציג את זה, את המצב,
במקום להציב אותו על ידי כוח אלקטרומניע. כוח אלקטרומניע כזה אני יכול פשוט לחשב, אם אני יודע את השטח, ואני יודע את השדה המגנטי, ואני יודע איך הוא משתנה עם הזמן. אז כאן אני יכול פשוט להכפיל את הדבר הזה בשטח, לגזור את זה לפי, אז יהיה B0T כפול A, אם השדה עצמו משתנה, הנגזר שלו לפי הזמן היא פשוט B0, וה-DF ל-DT יהיה B0A. זהו, אם אני יודע מה הגדלים, אני יודע מה הזרם. מה הכוח אלקטרומני המושרה, והזרם יהיה שווה לכוח אלקטרומני המושרה חלקי ההתנגדות. I שווה ל-E חלקי R. כאן אני הולך למשהו, נא להקשיב, זה חשוב אחר כך, וזאת הסיבה למה שאנחנו לומדים את זה. אני מניח שיש במרחב, בגלל איזושהי סיבה, שדה מגנטי משתנה. בעת ובעונה אחת, אני אומר שכתוצאה מזה שיש שדה מגנטי תלוי בזמן, יש שדה חשמלי, תשימו לב, הוא ניצב לו, והוא בכיוון הזה אם זה עולה, והוא בכיוון הפוך אם השדה יורד. זה מצב נתון בשטח. ורבותיי, זה דבר נכון, זה פשוט היבט אחר לאותו דבר. זה לא שדה אלקטרוסטטי חשמלי, אין שדה אלקטרוסטטי חשמלי פה. אילו היה, היינו צריכים עוד להוסיף אותו. אין. זה שדה שקשור בעובדה שזה קיים, כלומר שיש תלות בזמן. אתם רואים שאני יכול להציג את זה בלי השדה הזה, לקפוץ ולעבור מפה לפה. להגיד, אתה משנה את השטף דרך המוליך, מושרה בו כוח אלקטרומניע. אחת ההצגות היא להניח שיש איזשהו שדה לא משמר, כך שאני מציג אותו, השדה הזה הוא השדה הזה, כך שאם אני אניח בו את המוליך, יהיה בו זרם. השדה הזה אתם יכולים לראות... מדוגמה אחרת שאולי מוכרת לכם יותר, שאפשר להסתכל על הדברים האלה בכמה אופנים. אנחנו לוקחים ויש לנו נניח שדה מגנטי כזה, פשוט, קבוע, B0. עכשיו אני לוקח מקל, איזה מוליך, ונותן לו לנוע במהירות V כזאת. אז אני יודע מסיר זימנסקי, שכל המטענים החיוביים יפעל עליהם כוח QVB, נכון? ולכן כתוצאה מכך הם יסחפו לכאן, נכון? אז הנה, אז הם פה מתרכזים, ואם היו מטענים שליליים, הם היו נדחפים לשם. אוקיי? האם זה דבר לא מוגבל? כלומר, כל זמן שזה נוסע בתוך השדה, עוד ועוד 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 מטענים התאספו. אילו זה היה ככה, הפוטנציאלים של הקצה היו גדלים, ואחר כך היה לנו התפרקות כמו בוונדנגרף. משום מה זה מאוד צנוע, זה תהליך מאוד צנוע, ועובדה שהדינמו של האוטו גם לגבי השבס דרייברס שנוסעים רק בשבת וביום ולא טוענים את ה... ולא מנצלים את הבטריה, זה היה אומר שכאילו כל הזמן טוענים. מה שקורה כאן זה ברגע מסוים אספנו פה פלוס ופה מינוס, נוצר בפנים שדה משיכה E שמונע אותם להצטבר עוד. כעת אני רוצה לדחוף עוד מטענים בגלל ה-QVB, אבל יש כוח משיכה כן, זה רוצה להפריד אותם, והם נמשכים, כי הם מטענים בעלי סימנים הפוך. וזה מצב, רבותיי, של שיווי משקל. אתם רואים שיש לי כאן שני שדות ניצבים זה לזה, אחד חשמלי ואחד מגנטי. אבל השדה החשמלי הזה אין לו זכות קיום בפני עצמו. ברגע שאני מפסיק את התנועה הזאת, בום, כל המטענים האלה חוזרים למצב הקודם שלהם, ואין לי יותר שדה. בתוך מתכת סתם אין שום שדה.
לכן יש לי, אתם רואים, שדה כזה, הוא איננו שדה משמר, הוא לא שדה אלקטרוסטטי סתם, ואתם רואים שאם אני משווה מהשוואה, אני רואה ש-E שווה V כפול B. תשימו לב מה קורה כאן. אין כעת מטען. הקומבינציה של המהירות עם השדה המגנטי נותנת לנו איזשהו שדה חשמלי. הוא שדה שקשור בתנועה. הוא לא שדה שעומד בפני עצמו. E הזה קשור עם V. NV, NE. בו בזמן שמטען אלקטרוסטטי רגיל, אין שם שום תנועה, הרי המטענים נמצאים במנוחה. לכן אני חוזר ואומר, השדה הזה הוא בעצם תמונה אחרת לשדה הזה. הוא מחכה לנו בפינה כך שאם אנחנו נוסיף, אנחנו יכולים להגיד ככה, לגבי דוגמה זו נוכל להגיד כך. זה כולם מכירים. זה עוד אתם יודעים מבית ספר תיכון. אז מה הבעיה? אתה סוחב את זה כאן, יש הפרדת מטענים, ככה עובד דינמו, בבבא, שום דבר מיוחד. אני רוצה להציג את זה עכשיו בצורה אחרת, ולהגיד, כמו כאן, להגיד בעצם יש לי שדה מגנטי B0 במרחב, ויש לי שדה E שניצב לו. אתם רואים, כך שאם אני אשים, אז בחוץ השדה הרי יהיה ככה, כן? נכון? מפה החוצה ומפה לכאן. כך שאם אני אביא את המטען שלי, את המקל שלי, את המוט המוליך, אל תוך השדה החשמלי הזה, המטענים ינוע. אני אומר שיש במרחב שלי או שדה B, כן? שהוא תלוי ביחס לדוגמה שלי בזמן, או שדה E, איך שאני רוצה. אני יכול להגיד שאם אני שם את הדגם שלי, את המוליך שלי בשדה E, אז יש זרימה. אם לא, אם אני לא רוצה לדבר על E, אני מדבר על זה שאם אני שם אותו ויש משהו אקוויוולנטי ל-B, אז אני מוצא דרך VB, אני מוצא תנועה. אבל כל הדברים האלה, כפי שאתם רואים, אי אפשר לפרוט אותם לכסף. אי אפשר להגיד כמה או איך. ובדיוק כמו עם ההתנגדות ועם הקיבול, יש לנו פקטור גיאומטרי. אנחנו יכולים לראות כאן בניסוי הזה שוב, בזה, שאם אני עושה את הדבר הזה כך, זה לא אותו דבר, אם אני עושה את זה כך, זה לא אותו דבר. אם אני עושה את זה ככה, זה הכי טוב. זה אותו סליל ואותו מגנט, ויכול להיות שאם הייתי רובוט, הייתי עושה את זה, הייתי רק משנה, מישהו היה מסובב את הדבר הזה, והייתי מוצא בשביל אותה תנועה, בדיוק, בשביל אותו, יש לי כאן בעיה. קודם כל, אפילו אם הקדוש ברוך היה אומר לי, מה השטף, מה השדה המגנטי שזה יוצר, אנחנו יודעים שמה שרלוונטי זה רק השטף שחותך כאן את הדבר הזה. אם אני עושה את זה ככה, אז שום דבר לא קורה. אז השאלה היא, איך אני יכול בכלל לדעת? והתשובה היא, למזלכם, שאנחנו לא יכולים לדעת. אבל אנחנו יכולים להגיד ככה. אנחנו יכולים למסד את זה על ידי הגדרות כמותיות, ונגיד שיש לי איזשהו מעגל כזה שנקרא לו מספר 1, ויש פה, כפי שאתם רואים, איזשהו זרם שהולך ככה, בכלל לא משנה, ולכן יש פה איזשהו
שטף כזה. ואני יכול לשנות את השטף הזה עם הזמן, על ידי זה שאני משנה את ההתנגדות, אני משנה את הזרם, אז אני משנה את השטף, אוקיי? עכשיו אני הולך ושם כאן במקום הזה מעגל מספר 2. לזה אני קורא פי 1. אבל אין לי הגדרה מדויקת מהו פי 1. אני יכול לראות באופן ניסיוני שבמעגל הזה, אם אני כאן משחק עם הדבר הזה וגורם לדפי 1 לדט, כן? אני גורם לדפי 1 לדט, אני רואה כאן שזה מתחמם. מכאן אני מסיק שיש זרם או שאושרה כוח אלקטרומניע. כמה? אני בשביל זה אתם צריכים להגיד לי הרבה דברים. אתם צריכים להגיד לי מה השטח של זה. יש מקרים כפי שאנחנו נראה שניתן לעשות את זה, אבל רוב המקרים אני לא יכול. מה שאני יכול להגיד זה ככה, שבמעגל 2 מושרה כוח אלקטרומניע E2 שהוא שווה למינוס N D פי 2-1 ל-DT. כשפי 2-1 זה השטף, שמהשטף פי 1, פי 2-1 זה החלק שאינני יודע אותו, רבותיי, ושהוא חותך את המעגל השני. כלומר, הכוח האלקטרומניע פה, אני מכיר בזה שהוא נובע ממה שקורה במעגל מספר 1. אני לא יודע כמה, רק שהוא נובע ממנו. אז אני אומר ככה, שם יש, הוא מוציא פי 1. אצלנו במעגל 2 יש פי 2 שתלוי ב-1. אם פה אין שטף, גם פה אין שטף. מה שאני יכול להגיד זה שפי 2-1 יחסי ל-I1. אילולי היה I1, לא היה פי 1 ולא היה פי 2-1. אם אני מגדיל את הזרם I1, אני מגדיל גם את פי 1, וכתוצאה מכך גם חלק ממנו יקבל השני. לכן אני יכול להגיד ש-E2 שווה מינוס N, או אני יכול להגיד ככה, שפי 2-1 יהיה פי 2-1 איזשהו KI1. איזשהו קבוע. לא יודע מהו הקבוע. כתוצאה מכך, אני יכול לכתוב ש-E2 שווה מינוס NKDI1 ל-DT. לדבר, נניח שנקרא לזה 2. לדבר הזה קוראים M2-1 הוא פשוט שווה ל-E2 לחלק ל-DI1 ל-DT. אני לא רוצה לבלבל פה את שני הדברים האלה. M2-1 קרוי מקדם ההשראות ההדדית בין מעגל 2 למעגל 1. אוקיי, M2-1. E2 חלקי DI1 ל-DT. זה דבר, כמובן,
שכבר ניתן למדידה. אני לוקח איזשהו מקור, כמו הדבר הזה כאן, ואני מחבר לו, מחבר אותו לחשמל, והוא יוצר לי כאן, יוצר לי כאן שדה מגנטי שמתחלף עם הזמן, שטף. אני לוקח את הדבר הזה ושם אותו כאן, ואני מודד כמה, מודד עם דבר כזה, כמה וולטים הושרו עליו, ואני מודד איך משתנה הזרם. בדרך כלל אם השטף משתנה לפי סינוס, גם זה משתנה, התלות בזמן ידועה לי, ואני עקרונית יכול למדוד את הדבר הזה, לא יכול לחשב אותו, יכול למדוד אותו, כמו שקיבול, קיבול Q שווה CV, אז אני שם איתן Q שאני מודד אותו עם אלקטרומטר, מודד את הפרש הפוטנציאלים, ומה היחס, אני מוצא מה הקיבול, לפעמים אני יודע לחשב אותו, ראיתם, קבל טבלות, אני יודע לחשב, אנחנו נראה שגם פה אנחנו, יש דברים בודדים שאנחנו יכולים לחשב, אבל לא כל דבר. באותו אופן, נניח שהיה לי כאן במעגל הזה גם כן סידור שיכולתי בו לשנות את הזרם. אז הזרם לא היה I1 אלא היה I2, והיה נוצר פה שטף פי 2, ושטף היה פה, ואת זה הייתי עוזב לנפשו. וכאן היה מגיע פי 1-2, בדיוק כמו שבגלל זה הגיע לכאן פי 2-1. פי 2-1 זה כמות השטף שזה יצר, שמתוכו, פי 2-1 זה השטף מתוך השטף הכללי שהגיע אל המעגל הזה. פי 1-2 זה שטף שיגיע מפי 2 אל המעגל הזה. ואז אני אוכל בדיוק רק בסימון הפוך, בסימון אחר של האינדקסים, להגיד ש-M1-2 זה E1 DI2 ל-DT, מאחר ואני אגיד שפי 1 בגלל 2 הוא יחסי לאיזשהו K1 כפול I2, כי ככל ש-I2 יהיה יותר גדול, כשהזרם פה אני אגדיל אותו, הוא ייצר יותר שטף מגנטי, כתוצאה מכך יגיע לפה יותר. ואז אני אציב את זה בנוסחה הבסיסית, ואני אקבל את הדבר הזה. יש חוק ההדדיות, שאנחנו לא מוכחים אותו פה, בפיזיקה 2 מ' אנחנו מוכחים, גם כן לפעמים לא מוכחים, כי זה סתם עבודה. M2-1 שווה M1-2, ומכנים אותו השראות הדדית M. קל להראות אותו בשביל מקרים פשוטים שניתן לחשב, וחלק מזה אנחנו נעשה, אתם תוכלו לעשות ולבדוק את זה בעצמכם, שאם אני מעביר זרם באחד ומחשב את הכוח האלקטרומני המושרה בשני, או עושה את זה בשני ומחשב בראשון, אני מקבל בדיוק אותה תוצאה. טוב, נעשה הפסקה פה.